פרשת השבוע, פרשת בשלח. אנחנו רואים בפרשה, כשבני ישראל יצאו ממצרים, הגיעו פרעה וכל חילו, אחריהם, רדפו אחריהם. הדבר שהיה מאוד מפחיד את עם ישראל, כשלמעשה לפניהם היה ים סוף, מהצדדים מדבר, ומאחוריהם מצרים. היה להם לעשות למעשה שלושה דברים. דבר ראשון, היו יכולים ליפול למים, לטבוע ולמות. דבר השני, היו יכולים להילחם עם מצרים. ודבר השלישי, הם היו יכולים פשוט לחזור למצרים, שזה לחזור למצרים. ועם ישראל באמת לא יודע מה לעשות, אז הוא פונה לקדוש למשה רבנו. משה רבנו פונה לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא עונה לו, מה תצעק אליי, דבר לבני ישראל וייסעו. בואו נראה באמת איך זה מסתדר לנו בחיים שלנו. בן אדם נמצא באיזושהי בעיה, נגיד בזוגיות. יש לו איזה שהם חיכוכים עם אשתו, אישה עם הבעל. אז מה הם יכולים לעשות? את אותם שלושת הדברים. אחד, זה ליפול למים, ליפול לירוש, לגמור את הכל, לא אכפת לי מכלום, להישבר. הדבר השני, זה פשוט להילחם. להילחם, זה אומר שאני רב איתי, רב איתי, כל פעם מלחמות. והדבר השלישי, זה לשוב למצרים, זאת אומרת, לשוב למצרים, להגיד, גם ככה לא נמצא יותר טוב, גם ככה אין תיקון, אין תקנה, ולמעשה, שלושת היסוד האלה לא נכונות. אלא הקדוש ברוך הוא אומר, מה תצעק אליי, דבר לבני ישראל וייסעו. זאת אומרת, מה אתם רוצים ממני? אתם רוצים שינוי? תקומו, תזיזו את עצמכם ותתחילו בשינוי. כי בן אדם שלא יתחיל בשינוי, את הצעד הראשון, לעולם לא יגיע שינוי. אין ניסים. הניסים יבואו רק אחרי שבן אדם עושה את הפעולה, עושה את ההשתדלות. ולכן צריך ללכת ליועץ, שזה למעשה משה רבנו, שהוא מייעץ ומסביר לעם ישראל בדיוק מה צריך לעשות. זה נקרא לקבל על אדם שלו רב משלו, שידריך אותו בדיוק מה לעשות. ואז הוא יכול להישמר ולהינצל. עוד דבר אחד, נדבר קצת עכשיו על השבת. השבת היא מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, אבל לא סתם מתנה. כתוב, מתנה לי בבית גנזי, שבת שמה. רצוני ניתנה לישראל, לך ועוד ים. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, יש לי בכספת שלי מתנה שנקראת שבת. מה זה בכספת? כדי שנבין. שלמה המלך בתקופה שלו, היה הזהב והכסף היה זרוק ברצפה. אז כמה כסף היה לשלמה בכספת שלו? ככל שאדם יותר גדול, יש לו יותר דברים חשובים בכספת. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, מתנה לי בבית גנזה, יש לי מתנה במקום הכי שמור שיש לי, מהי? שבת שמה. אבל, לפני שאני רוצה לתת לישראל, לך ועוד ים. למה לך ועוד ים? פעם אחת, בא איזה בן אדם, אני דפק בדלת וביקש צדקה. הבן אדם חיפש בכיסים, לא מצא. ניגש לבית הגנזים של אשתו, שזה הכספת הקטנה שהיה לה בבית. הוציא טבעת ונתן לו את הטבעת. אמר, לך תמכור את הטבעת, תאכל. אחרי כמה דקות אשתו חוזרת, והיא צועקת, מה? פרצו לנו לבית, לקחו לי את הטבעת. אמר לה, הבעל, לא, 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 אני נתתי לה, אני. אה, השתגעת? הטבעת הזאת שווה 5,000 שקל. לך מהר תביא אותה. אז הוא רץ אחרי העני, רץ, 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 תופס את העני. הוא אומר, הבאת לך את הבעת, נכון? אמר לו, כן. אמר לו, תדע לך, היא שווה 5,000 שקל. אל תמכור אותה בזול. כך אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, משה רבנו. לפני שאני אתן לכם את השבת, לך ותודיע את ערך השבת, שאם אנשים לא ידעו מה ערך השבת, אז ימכרו אותה בשביל קצת כדורגל, גרעינים וטיולים בים לשבת. לכן חשוב מאוד להודיע את ערך השבת. מהי ערך השבת? אומרים חכמים, יותר משעם ישראל שמר את השבת, השבת שמרה את עם ישראל. אומרת התורה שמי שלא שומר שבת חס ושלום, הוא נקרא אדם שלא מאמין. ולמה? כי הוא לא שותף לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים, ויום השביעי שבת. אז לכן גם אנחנו, שאנחנו שומרים את השבת, אנחנו שותפים ומאמינים בקדוש ברוך הוא שהוא ברא את העולם. לכן, על אדם שמחלל שבת זה מאוד חמור. מפני שמי שמחלל שבת, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא מאמין בך, לא שבראת את העולם, לא שנחת. וגם כן, בפרנסה של האדם. הרי זה קצת מוזר. אדם לא עובד ביום שבת, ודווקא הוא מקבל ברכה. על זה אומרים, לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. מה זה מקור הברכה? היה פעם איזה אחד ערבי,
שבא פה לארץ. סליחה, הגיע יהודי לכפר ערבי. והוא ראה את המפוח שעושים שם, מבערים את האש. הוא מאוד התלהב מהמפוח הזה. אז הוא ביקש מהשייח מתנה את המפוח. אחרי כמה שנים הגיע השייח לבית של יהודי, ואחד העוזרים של השייח ביקש מים. אז היהודי פתח ברז, נתן לו את המים, התפלאו כולם. מה? אין לך אתה באר? אתם לא דולים מים מהבאר? אמר להם, לא, לנו יש המצאה חדשה, נקראת ברז. אתה רואה, עושה סיבוב, יוצא מים. השייח כל כך התלהב מהברז, לפני שנפרד מיהודי, אמר לו, אני רוצה ברז מתנה. אז היהודי הוציא לו ברז ונתן לו. הם התלהבו בכפר, עשו חנוכת הברז. ביתנו את הברז הזה בתוך הקיר, ועשו חנוכת הברז. פותחים את הברז, אין מים. פותחים את הברז השני, החם, אין מים. חזרו ליהודי, אמרו לו, אתה לא מתבייש. הבאנו לך מפוח עובד, אתה הבאת לנו ברז מקולקל. איך עשיתם את הברז? מה זה, ביטלנו אותו כל כך חזק בקיר? היהודי צחק. אמר להם, בוא תראה. הברז הזה הוא נותן מים. יש צינורות, וזה מגיע למגדל מים שם, אתה רואה? שם זה מקור המים. מקור המים הוא לא נמצא בברז. איפה הוא נמצא? במגדל מים. אז זה אומרת התורה. כי אותי עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם בורות בורות נשברים אשר לא יכילו המים. עם ישראל עוזב את הקדוש ברוך הוא, עוזב את התורה, ומה מחפש? הצלחה במקום אחר אין. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. אתה רוצה את המקור של הברכה? זו רק השבת. וזה הפוך ההיגיון. כי בן אדם שעובד יותר, האמריקאים פעם אמרו, the time is money. צריך לעבוד גם בשבת, גם בשראשון, גם בשני. היום גם האמריקאים הבינו שיום אחד לא מספיק חופש. צריך weekend, חמישי, שישי, שבת, סוף שבוע. לכן, כמו שאדם יש לו מכונה כביסה, עובדת כל יום, עובדת כל יום, עובדת כל יום, בסוף נהרסת. אבל אם ינח היום אחד, אז היא כל פעם תעבוד. זה הגדולה של עם ישראל. זה מה שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל, זה יום שבת מנוחה. ולא גויים, לא יכולים לנוח בה, ולא יכולים להבין את עונג השבת. אז זה אומר דוד המלך, טעמו וראו כי טוב השם. כשבאדם מדברים איתו על שבת, הוא אומר, מה אני אעשה? מה זה כבר שבת? כמו שאדם קנה שווארמה. איזה שווארמה אכלת? שווארמה שמש. הכי טעימה שיש. מה טעים בשמש? זה שווארמה, זה בשר וקצת אבלינים. לא, לא, לא. לך תטעם. עד שלא תטעם את השווארמה, לא תדע כמה היא טעימה. אומר דוד המלך את השבת, אי אפשר להסביר לכם. אתם רוצים להבין מה זה שבת? טעמו וראו כי טוב השם. תשמרו שבת אחת ותראו כמה השם טוב. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. זכו ברוך.